בגמרא כתוב שאדם שמבזה את הלחם בא לידי עניות, כי הלחם זה מזון. יש סיפורים גם בגמרא על כך שהיו מזלזלים בלחם, משחקים עם לחם, ואחר כך נהיה שם רעב, כשתקנו את עצמם גם זה תוקן. כלומר, לא בגלל שיש שפע מותר לאדם לזלזל בלחם ולהשליך אותו להשפע. הטוב ביותר, אם יש בעלי חיים שאפשר לתת לבעלי חיים את הלחם שנותר, זה הכי טוב. או אם יש לחם שהתייבש ואפשר לטחון אותו בקציצות, לחם נקי, הכל בסדר. אפשר לטחון אותו בבית לקציצות. הכי טוב להשתמש בלחם ולא להשליך, אף על פי שיש שפע ואדם מרגיש מה יש בזה. אבל כשאדם דואג לכבודו של הלחם, הקדוש ברוך הוא נותן לו פרנסה, כי הוא יודע להעריך את מה שיש לו, לא מבזה את הלחם. לפעמים אין ברירה וצריך לזרוק, כמו בגן יש שאריות שילדים אכלו וכדומה. אם לוקחים את הלחם ומשליחים אותו להשפה כמו שהוא, הוא מקבל טינוף מכל הלכלוך שיש שם. זה לא כבוד הלחם. לכן גם כשצריך לזרוק, חשוב לעטוף בשקית ניילון, היטב היטב, בצורה שלא ייפתח, לכן גם כדאי גם לקשור כדי שלא יתפזר, ואז להניח אותו בפח ההשפעה. שוב, זה באופן שרואים שאין שימוש אחר, אז מותר באופן כזה.